מה קורה במצב שאדם צריך לחזור בגלגול? כל הנשמה חוזרת בגלגול, הרי יש לו הרבה מצוות שהוא עשה, ואם הוא יחזור וילכלך את עצמו יותר מאשר לפני. מה עושה הקדוש ברוך הוא בחסדו? מפצל את הנשמה. החלק המתוקן נשאר למעלה. החלק הלא מתוקן הוא זה שחוזר לעולם. פיצול של נשמה זה לא פיצול חומרי. אם לוקחים נייר וקוראים אותו לשניים, מה שיש פה אין פה, אלה שני חלקים, כי זה פיצול חומרי. פיצול רוחני זה כמו שמדליקים שלהבת משלהבת, נחסר משהו מהשלהבת הראשונה. נהיו עכשיו שתי שלבות. עצם הפיצול זה צער גדול לנשמה. יש לו ייסורים באותה שעה, הפיצול הזה, אבל זה חלק מהכפרת העוונות שלו, שצריך לחזור בגלגול. החלק הלא מתוקן הוא זה שחוזר לעולם. צריך עוד הפעם לחזור בגלגול? שוב עובר את התהליך הזה. יוצא שאותה נשמה היא מתחלקת לשלושה ניצוצות, לשלושה סוגים של נשמות. אומר האריזל שכשמגיע זמן תחיית המתים, כל גוף מקבל את הנשמה שלו, את החלק שלו, ושלושתם יכולים לקום לתחיית המתים, אם שלושתם ראויים. אם אחד מהם לא ראוי לקום, הוא לא יקום. למשל כתוב שאדם שלא האמין שיהיה תחיית המתים, הוא לא יקום לתחיית המתים. כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא האמנת שאני מסוגל, אז לא מגיע לך. כמה צריך לחזק את האמונה בתחיית המתים בעצמנו, אצל הילדים, אצל הקרובי משפחה, איפה שמגיעים לרומם את העניין, אחד משלוש עשרה עיקרים של האמונה היהודית, זה תחיית המתים. עוד דבר שכתוב, לא על כל עוון לא קמים בתחיית המתים. יש עוונות, כמו שאמרנו, יש כפרת עוונות וקם לתחיית המתים. יש עוונות שאדם לא קם עליהם לתחיית המתים. ריבית למשל, אדם שמלווה בריבית, כתוב שהוא לא קם לתחיית המתים. או שמלווה או שלווה. יש היום כאלה במצוקה, הולכים לווים מהשוק האפור. זו טעות גדולה ללכת לקחת הלוואות בצורה כזו, חוץ מה שהוא הורס לעצמו את החיים של כל המשפחה שלו. יש מצוקה, צריך למצוא פתרונות, אבל לא להיכנס לחובות מהסוגים האלה. יש בזה גם איסור ריבית. מהבנקים, מה שמותר, כי לבנקים יש יותר עסקה. יש שטר, גם אדם ש... ניקח דוגמה פשוטה. שני אחים. אחד בן 40, אחד בן 20. האח בן 40 כבר מבוסס כלכלית. ברוך השם, יש לו הרבה כסף. אחיו בן 20 עכשיו מתחתן, רוצה לקנות דירה. והוא שומע שהאחיו הולך לקחת משכנתה מהבנק. והוא אומר לאחיו, כמה אתה הולך לשלם לבנק את הריבית על ה-20 שנה של ההלוואה שאתה לוקח? אחוז כזה, אני מוכן לתת לך שליש ממה שאתה הולך לשלם לבנק. אני אלווה לך, יש לי כסף בחשבון, אני אלווה לך, תן לי שליש ממה שאתה משלם לבנק. לאחיו זה חסד גדול, נכון? למה שישלם לבנק כל כך הרבה? פי שלוש. פה הוא יכול לתת לו שליש. אבל אם הוא מלווה לו בלי יותר עסקה, סיבך את שניהם שלא יקומו לתחיית המתים, ועוברים איסור של ריבית דאורייתא. אז מה יעשו? ילכו לרב, יש שטרות מיוחדים של יותר עסקה. זה שטר משפטי שהופך את ההלוואה לסוג של שותפות, באופן כזה מותר. אבל בלי זה יש בזה בעיה של מלווה בריבית. אדם שיודע שהוא לווה בריבית או שהלווה בריבית, צריך לעשות על זה תשובה, לתקן את עצמו, ללכת לאותו אדם שהוא ילווה ויגיד לו, אני רוצה להחזיר לך את הכסף שלקחתי. אם הוא יגיד לו, אני מוכל לך, לא רוצה לקחת חזרה, בסדר. אבל אם יגיד לו, כן, אני אקח, צריך לתת לו את זה. ולעשות תשובה על האיסור שעבר על הלוואה בריבית באותו הזמן.